גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום מאוד מעצבן, כי עידן כמובן הזמין את הגנן מבלי להגיד לי מראש. אני עבדתי על המחשב כל הבוקר ותכננתי לצלם בצהריים, ואז פתאום שאני מתיישבת לצלם, אז הופ, כל הגננים מגיעים וג'אנגו נובח ומלא מלא רעש מסביב. בקיצור, we're not gonna let that stop us today. No, no. כל זה עוד מגיע אחרי ששלושה ימים לי הייתה בבית, כי חשבו שאולי יש לה קורונה, אין לה קורונה, אבל שלושה ימים לא יכלתי לעבוד, עד שסוף סוף אני יכולה לעבוד, אז עידן הזמין את הגנן. אם אתם מבינות את התסכול שלי, בבקשה, תלחצו לייק על הסרטון. לפחות זה יעזור, לפחות אני ארגיש טוב שאנשים אחרים מזדהים עם זה. שזה נורא מעצבן שהגברים שלנו עושים דברים מבלי לתאם או לשאול או... אפילו לידע. האמת שאני כבר הרבה זמן רוצה לעשות סרטון כזה. רציתי לדבר איתכם על הטרנדים שאני חושבת ממש ממש מגניבים בנעליים לחורף הקרוב. אני שיתפתי אתכם שאני רוצה באמת להיכנס קצת יותר לתכנים של אופנה, והתחלתי לעשות את זה קצת יותר באינסטגרם, ומעניין אותי לדעת אם אתם אוהבים את זה פה ביוטיוב. אז אתם ממש נהנתם מהגרירה של זרה שהראיתי, אז חשבתי שהיום אני אראה לכם באמת את ה... מסטים שלי, כי באמת יש כל כך הרבה טרנדים וכאילו הכל מהכל והכל, ואני חושבת שלא צריך הכל. זאת אומרת, יש את הדברים, רגע, collect your thoughts, Ashley. יש דברים שהם must haves תמיד לחורף, אוקיי? כמו מגף שחור אחד, עקב שחור סגור אחד. כאילו הדברים האלה אתם כבר יודעים. אבל יש טרנדים שבאים וחולפים נורא נורא מהר, ואני אישית לא הייתי משקיעה הרבה כסף על טרנדים שאני חושבת שהם כאילו באים והולכים כזה, אם אתם יודעים מה אני מתכוונת. גם יש טרנדים שאני פשוט נורא לא אוהבת. מכירים את הנעלי בית האלה של גוצ'י עם הפרווה? אומייגאד, אני לא סובלת אותם. ובעיניי זה לגמרי טרנד שהיה כאילו 2018, וזהו. כאילו כל מי שקנה קפקף עם פרווה היה צריך להשאיר אותם ב-2018, אבל זאת הדעה שלי. טוב, לא משנה. אז בסרטון הזה אני הולכת להציג לכם שלושה טרנדים, זהו, רק שלושה, שאני חושבת שהם כאילו מסטים השנה, גם בגלל שאני חושבת שהם קצת טיימלס, ואני באמת באמת חושבת שנגיד שניים מתוכם אני חושבת שהם יהיו באופנה לעשור הקרוב, ועוד, טוב, עשור, לא ידעתי אם עשור, אבל להרבה זמן. וטרנד אחד שהוא סופר סופר מגניב, והוא כאילו בונה את עצמו כבר כמה שנים, ואני מרגישה שהגענו, שאנחנו עוד לא בשיא שלו, אז אני חושבת שאתם תהיו ממש מגניבות אם עדיין, כאילו אם תאמצו את הטרנד הזה השנה, כי לפי דעתי בשנה הבאה זה יהיה ממש להיט, ואתם תהיו כאילו ראשונות, אתם תהיו לפני כולם. אני רוצה להגיד תודה רבה לשוז ווב סטור ששיתפו איתי פעולה בסרטון הזה. זה רעיון שלי, אני פניתי אליהם, אמרתי להם אני רוצה לעשות סרטון כזה, בא לכם לשתף איתי פעולה? הם אמרו לי כן, אשלי, בכיף, מה את רוצה? שתדעו שאני בחרתי את כל הדגמים שאני מראה לכם מפה מהאתר שלהם, והם לא משלמים לי על הסרטון הזה, וכל הנעליים שאתם רואים בסרטון הזה הם לא באמת שלי, אלא אם כן יהיו כמה שאני אבקש שיתנו לי במתנה. אבל באמת ביקשתי מהם אם הם ישמחו לשלוח לי ואני אציג אותם פה, כי אני לא רציתי ללכת ולקנות כאילו כל טרנד, you know, כאילו בכל זאת. אז הטרנד הראשון, שבעיניי זה כבר מזמן לא טרנד, זה כבר לגמרי כאילו סטייפל וחייבים את זה, ואתם יודעים שאני אחת שמאוד אוהבת את זה, זה... תנחשו, what do you think? What do you think? What do you think? סניקרס! עכשיו זה לא רק סניקרס, סניקרס לבנות, לבנים, נעליים. תמיד אמרו לי שאם זה זוג אז זה נקבה, אז אני הולכת להשתמש בנקבה. נעליים בצבע לבן. אוה, אפילו לא אמרתי את זה. I found a way to get around that. אוקיי, אז נעליים, סניקרס בצבע לבן, שיש להם את הפלטפורמה הזו מגומי, זה כאילו CCCC באופנה. אני גם חושבת שזה משהו שבאמת, כאילו סניקרס לבן באופן כללי זה משהו שכבר שנים אתם יודעים באופנה, בטרנד, נוח, כיף, איזה כיף שזה כאילו סטייל, כי פעם זה היה נחשב רק לספורט, רק. נגיד בנות צעירות שעוקבות אחריי אולי לא יודעות את זה, אבל כשאני הייתי בתיכון זה היה ממש לא מגניב להסתובב עם נעליים כאלה. כאילו זה היה אך ורק לספורט, אם הסתובבת עם כזה ביום יום זה היה כזה, oh you're so not cool. למרות שהיה לי סניקרס לבנות של מותג קיי סוויס שכן הסתובבתי איתם,
נראה לי זה התחיל ככה בסביבות שהייתי בתיכון. בקיצור, אתם יכולות להחליט אם בא לכם משהו ככה שטוח ורגוע, או את ההייטופס, הסופר מגניבות האלה, אבל מה שבעצם מיוחד ספציפית באלה, זה אתם יכולים לראות שיש לזה כמו דיטייל כאילו זה שבור, like cracked. מה שאני חושבת ממש מגניב בהם זה גם הפלטפורמה הזו מגומי, קודם כל, אז זה לא כזה מתלכלך, אז הרבה פעמים שיש כאילו את האזור הזה מסביב בלבן, אז זה מתלכלך, וברגע שסניקרס לבן הוא לא ממש לבן, אז זה קצת הורס מהפואנטה. אלה הם כן קניתם גולדן גוס, שאלה מגיעים מלוכלכים מראש. לא יודעת, I'm over golden goose, להגיד לכם את האמת. זה גם, זה משהו שכאילו, בעיניי, כאילו עדיין יש לי, ואני עדיין כנראה אלבש אותם, אנעל אותם, אבל אני לא אקנה יותר golden goose, כי כאילו מי קונה נעליים בסכום כזה שהם מגיעים מראש מלוכלכים. must have הבא לחורף, וזה ממש כאילו כבר לגמרי באופנה כבר לפחות שנתיים, ואני לא רואה את זה הולכת באמת בשנתיים שלוש הקרובות, זה לא יודעת, זה כאילו הכי באופנה ever. זה מגף בוקרים! I love me some cowboy boots! אני חושבת שזה דבר שלגמרי סטייל עם הכל, עם ג'ינס, עם אור, עם ג'ינס ואור בגדול, עם סמלות, זה כזה הכי קלואה, סמלה נשפחת פרחונית גדולה ומגף, זה נותן לזה פשוט אג'יות שאני מתה על זה. אז אני לא יודעת למה אני כל הזמן מורידה אותם ומעלה אותם, I love these are so amazing. אני מתה על הדיטייל שרואים את זה, אני אוהבת שהעקב נמוך יחסית, ככה שזה לגמרי נוח גם ליום יום, זה כאילו רואים שזה הדבר הכי נוח ביקום, ועצם זה שיש על זה את הדיטייל, זה הופך כל אאוטפיט לקצת יותר מעניין. את יכולה להיות עם סתם ג'ינס, סתם מכנס שחור, וזה, וטישרט, וכאילו זה יראה כאילו הכי סטייל שיש. אבל אם את קצת פחות נועזת ממני, I hear you sister, וכמובן שאפשר לשלב את הטרנד הזה עם סטייל כזה, בוקרים, ז'אמש, גם עקב נמוך, ככה נוח ליום יום, זה משהו שבעיניי די קלאסי, סטייפל, כל אחת צריכה דבר כזה בארון שלה, אם אין לך הצלחה. כי זה מתאים עם ג'ינס בפנים או בחוץ, או עם חצאית, נגיד אם את דתייה ואת לובשת חצאיות, אבל גם אם את לא דתייה ולובשת חצאיות, כי אני ממש אוהבת חצאיות ארוכות, אין, זה מושלם עם חצאיות. מושלם, ברמות. כמובן שלא דיברתי על היתרון בכלל של מגף, שזה שומר קצת יותר על חום ברגליים בחורף, אבל אני עוד לא יכולה לדמיין שהולך להיות פה חורף אמיתי, כי כאילו אפשר שהחורף כבר יגיע, מה, אנחנו כבר באמצע נובמבר ואני עדיין מסתובבת עם גופייה בחוץ, זה לא נורמלי. אוקיי, עוד מגף בוקרים היסטרי, זה בוקרים בצבע לבן, אומייגאד, בכלל בוא נדבר רגע על זה שאני חושבת שמגפיים בצבע לבן זה פשוט הדבר הכי סטייל לחורף שאפשר. כל מי שאמר לא ללבוש לבן אחרי Labor Day, כאילו שמרגע שמתחיל ספטמבר לא לובשים מכנס לבן או נעליים בצבע לבן או תיק לבן, וואו, זה מה זה לא נכון כבר. ההפך, תדמיינו שיורד שלג וקר ואת כזה עם שרפה כזה לבן וכובע לבן ומגף לבן. אפשר שיגיע כבר החורף. וואו, רוצים לשמוע דבר ממש ממש חמוד? לפני כמה ימים ירד גשם, הרי הסתכלה מהחלון ואז צעקה לי, אמא, אמא, יורד גשם, אני אומרת לה כן, אז היא אומרת לי, אז זה אומר שהחורף ב... וואו, נכנס לי משהו לעין, אומייגאד, מה זה? מאיפה זה הגיע? אומייגאד. אוקיי, and there it goes. Wait, no, there it is. Oh, there is something in my eye. Wait, I gotta go check that. איזה מוזר? לא מצאתי כלום, וזה נעלם. אוקיי, אז איפה הייתי? כן, אז ירד גשם ואז אריה אומרת לי, יא, אמא, אז מתי כבר ירד שלג? ואז אמרתי לה, no honey, not here. בקיצור, מגף לבן, בוקרים לבן, מושלם. אוקיי, הטרנד השלישי, אני מודה, בפעם הראשונה שראיתי את זה אמרתי, I don't know. חייבת להודות שככל שאני רואה את זה יותר ויותר, אני מתחילה להתאהב, לא, מה זה מתחילה? התאהבתי בטרנד הזה, וזה טרנד שאני...
זה טרנד שאני חושבת שאנחנו רק ככה בהתחלה של הטרנד, ואני חושבת שאם תקנו מגף כזה השנה, אתם לגמרי תקבלו שימוש בזה במשך שנתיים לפחות. לפחות, וכמו שאמרתי לכם, אתם תזכרו איפה, מי המליצה לכם להתחיל עם הטרנד, נכון? מי המליצה? אני המלצתי לפני כולם. סתם, אני לא יודעת אם לפני כולם. יכול להיות שאני ממש ממש ישנה בדבר הזה. אני מדברת על טרנד ה-color block. וואו, what is that, Ashley? אז הטרנד הזה זה בעצם כשאנחנו משלבים שני צבעים באותו מגף. It's so cool. זה מושלם ברמות. תראו איזה מושלם. הגוון מושלם. העקב מושלם. תראו איזה עקב יפה. זה כזה מושלם. יגיד מושלם עוד פעם. יש בזה משהו ממש מגניב שאת כזה מסתכלת על מישהי מהצד, את אומרת, היי, היא שמה מגף כזה ומגף כזה, אז לא, ואז היא תראה אותך מקדימה, ואז היא תגיד, וואו, איזה מגניב. קיצור, חולה על זה, אני חושבת גם סטייל עם ג'ינס, סטייל עם מחויית, סטייל באופן כללי, פשוט סטייל ברמות, חולה על זה, אומייגאד, it's amazing. אם זה נראה לכם קצת יותר מדי, אז כמובן גם אפשר לשלב את ה-color block בצורה קצת יותר עדינה, אז נגיד פה שזה רק בעצם ה-toe, האזור של האצבעות בעצם, גם זה מרקם אחר, גם כמובן הצבע אחר, אז פה יש לנו את החום ואת השחור, גם זה הרבה יותר סולידי, זאת אומרת אם את רוצה לשלב את הטרנד, אבל באמת כמו שאמרתי זה נראה קצת too much, או שאת מרגישה שזה too much למקום העבודה שלך, או לא מתאים, או פשוט לא בסטייל שלך, אז אפשר כמובן לשלב את הטרנד כמו שאמרתי ככה, וזה משהו שאני חושבת שבלי קשר לטרנד, זה תמיד יהיה באופנה, נראה לי, כאילו די, לא? המגף הכי מושלם שאתם הולכים לראות בסרטון הזה, ואולי עבר, יכול להיות, זה המגף הזה, אומייגאד, תראו איזה שלמות. אפשר לראות שגם משלב את ה-color block של לבן ושחור, ולבן ושחור ביחד זה תמיד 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 סטייל, תמיד. וככה זה גם מתאים באמת עם הכל, אבל הדרך, תראו את הצורה, it's like... אני לא ראיתי את זה לאחרונה, באמת, זה משהו חדשני כזה, חדשני, לא יודעת אם זה חדשני, אבל זה מושלם ברמות. זה בעיניי משהו שחותך את הרגל, מה זה יפה, ממש, ופה שזה כאילו פתוח גם מקדימה, אז בכלל איזה יופי, איזה אורך, איזה גובה, למרות שאני רק 1.65 מטר. הרבה אנשים שהם פוגשים אותי במציאות, אגב, אומרים לי, וואו, את יותר גבוהה ממה שחשבתי. וזה בגלל שאני בדרך כלל עומדת ליד עידן, ועידן פשוט נורא נורא גבוה, וזה גורם לי לראות ממש נמוכה בסרטונים. הולכים לשגע אותי היום. הולכים לשגע אותי. אוקיי, and on that note, אני הולכת לסיים כאן את הסרטון, סופיה צריכה ללכת לישון, ג'אנגו לא מפסיק לנבוח, הדבר עכשיו הגיע, הביא לי מכתבים, היה צריך שאני אחתום, פתחתי את המכתב, זה הרהור שהגשתי על דוח חנייה שקיבלתי פה בשכונה שלי, והעירייה לא אישרה את הבקשה שלי. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק ולרשום לי למטה תגובה, תגידו לי שאתם אוהבים אותי, תגידו לי לב, תגידו לי הסרטון היה כיף, תבקשו עוד סרטונים, תכתבו משהו, זה לא משנה מה, העיקר שתכתבו משהו, כי כל פעם שאתם כותבים לי תגובה, זה עוזר לסרטון שלי באמת להגיע לפיד שלכם. אם אתם לא מראים שום מעורבות ואהבה לסרטונים שלי, אז הפיד לא מראה לכם שהעליתי סרטונים חדשים. It's crazy, it's a crazy concept, I don't get it. אבל ככה זה עובד. עשו לייק ותרשמו תגובה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye. Ah, that hurt.